ברגע שהתיישבתי על הרצפה, התחלתי לצייר ולא הבנתי, יכולתי להמשיך קילומטרים של ציור, בלי המחשבה שאני סיימתי את הציור, או יש לי כוונה לתכנן אותו או משהו כזה. תוך כדי ציור במשך 3 שנים, אני הבנתי בעצם שריביתי את עצמי לגמרי, ויחד עם זאת עברתי חוויות לא קטנות במשך התקופה שציירתי. הבנתי בעצם ש...